טוב, לא, אני לא הולך לשוק ולא חוזר מהשוק, אני פשוט הולך לעשות את כל מה שאתם עושים כל הזמן, הולכים, לוקחים כל מיני פיקניקים ויושבים בכל מיני כיכרות, סדרות, זה באמת דבר שנראה מעניין. אני הולך לבדוק 3 סלי פיקניק בשבילכם, לא בשבילי. אני לא עושה פיקניקים במקומות ציבוריים, שיהיה ברור. ותראו, אני מתלבט מאיפה לקחת ומה, אבל על המקום החלטתי, כיכר דיזינגוף באמת הפך להיות המקום של הפיקניקים. אני לא מתכוון ליהנות פה, כי יש פה תקוע פה איזה מונימנט שמעורר בי בחילה במקרה הטוב, הפסל המכוער הזה שגם משפריץ מוזיקות לפעמים של אגם. כבר קיוויתי שמורידים את הכיכר הוא ייעלם, לא קרה, לפחות נאכל משהו. אני אעשה את הפיקניק שלי, הכל תפוס פה, אני הולך לפנות אנשים בלב ברירה. תראי את זאתי כמה אוכל היא הביאה, אלוהים אדירים. כאילו, אני לא מבין, אנשים לא עובדים, אצלי זה עבודה, אמצע היום, אנחנו לא בשישי שבת, מה הם כולם עושים כל היום? למה הם מתפרנסים? כולם פה יושבים כל היום, רגל על רגל, הם והיונים. לא אוהב לשבת בטבע ולאכול, אני צריך מלצר שיבוא וישרת, ינסה לתת שירות טוב, מה שבדרך כלל לא קורה. כאן אני נאלץ לתת שירות לעצמי, אבל בואו, אני רוצה להסביר קצת מה אנחנו עושים פה. אוי, לא להתקרב. אמרנו, 3 מקומות, אחד כבר קניתי, בואו אני אראה לכם בינתיים מהדליקטסן, שזה די להיט פה. אז יש להם ערכות כאלה. אז לקחתי סנדוויץ', פניני רובן, שמפניה קטנה, טוב, הלוואי וזה היה שמפניה, זה לא מתקרב, אבל נגיד, אנחנו נדמיין. תלכי מפה, יואו, אני הורדתי דבר כזה. זה כמו הציפורים של היצ'קוק, ראיתם מה קרה פה? הם כולם עליי, ועוד לא הוצאתי את האוכל, חכו מה יקרה שאני אוכל את האוכל. כמו שאני אשלם פה למישהו שיבוא וישמור עליי מהצד. לקחנו קצת מקרונים. אני כבר רואה שהעבודה שלהם לא טובה. אולי בדרך הם קצת נמרחו, לא יודע. קצת לחמוניות גם. זה ריח טוב. טוב. גם המפה שלהם, זה שלהם. תחשוב שפעם הכיכר הזאת, אני לפחות זוכר אותה, אחד הדברים המכוערים ביותר, בטון מזוין, הומלסים, אנשים משתינים בכל מיני מקומות. אוי, להם יש מפה יותר יפה משלי. גם הסלסלה שלהם האמת יותר יפה. בקיצור, הכיכר הזאת הייתה זוועה. ראיתי בתמונות איך היא הייתה פעם, מפלס אחד, ולא ידעתי להחליט אם השינוי הזה יהיה מוצלח. תראו מה זה, מה זה מוצלח? אחד הדברים כל כך יפים, כל כך יפים, ובכלל גם הקורונה כאילו תפסה את זה בול בזמן. תראו איזה יופי. כן, הגיע הזמן לבדוק, אני חושב, את הפיקניק הראשון שלי.
מרוב דיבורים ומבטים, שכחתי שאני גם, אתם יודעים, צריך לאכול ולתת גם ביקורת. טוב, אז אני מחכה עכשיו לשליח שאמור להביא לי את הקיט פיקניק במסעדת ג'ונו. שם אין לי בריחה בכלל, רק בכסף. זאת אומרת, יש פיקניק לארבעה ויש פיקניק זוגי, לקחתי את הזוגי. בדליקטסן נכנסתי וככה כתבתי לי לבד כל מיני דברים, כי זה מה שהרבה אנשים עושים, אבל יכולתי גם כמובן לקחת דברים אחרים, וגם המחיר כמובן הוא בהתאם יותר זול מאשר ערכה של פיקניק זוגי. הלחם הזה קנה אותי מיד, מרגישים את המויסט בתוכו, את הלחות, יחד עם כל הדגנים ופצפוצים, אני מת על הלחם הזה. אל תשאלו אותי איך קוראים לו. הסנדוויץ' הזה כמובן מאוד כשר, עם הגבינה והנקניק, לפחות תגיד תודה שזה לא חזיר. מסתכל עליי כאילו יקבל ביס. טוב, קשה לתת ביקורת על סנדוויץ', הלחם מעולה, הנקניק גם טוב, כתף, הגבינה גם מעולה. אבל הקונספט שמקום כמו הדליקטסן נותן לך את האפשרות לקנות מפה חביבה, סלסלה כזאת כמו של פעם, זה נחמד. יואו, נרדמה לי הרגל, אני לא בנוי לפיקניק, אני חייב לעמוד. אני מחכה לשליח של וולט, אמרו לי בין 20, מה זה בין 20 ל-40? תהיו מדויקים. סיימנו כבר את המנה הזאת, אנחנו מחכים עכשיו לפיקניק, לסלסל, פיקניק השני. שלום, מה נשמע? תגיד, יש כמה שאלות שאני חייב לשאול אותך, אפשר? אין בעיה, בכיף. תגיד לי רגע, אני נתתי לך טיפ, אתה יודע כמה טיפ אני נותן לך? כעבור שעה אני מקבל את איזושהי התראה, שאני רואה בדיוק כמה קיבלתי. אבל בכמה אנשים? כי לא באמת עכשיו משרת 20 אנשים, אז אתה יודע מה אני נתתי? כן. אוללה. אבל רגע, אני פשוט בהלם עכשיו. אין לי פותחן יין. לא, אני לא מאמין לזה. לוקחים יותר מ-200 שקל על הדבר הזה, אבל פותחן יין הם לא מביאים לי. והם רואים בהזמנה שאני מבקש את זה לכיכר, לא ביקשתי את זה הביתה. תקשיבו, זה אחד הדברים הזויים. אני עכשיו אוכל את הארוחה בלי היין, בלית ברירה. לא יאומן, כולם עם הסלסלות קש המפוארות, רק אני עם קרטונים עלובים, שאני לא מקבל אפילו פותחן ליין, אין יין היום. לא נורא. יש לנו פוקאצ'ה, גבינות, זה נראה סלט טעים, כן, עם ארטישוק, סלט עגבניות ומוצרלה. לא, אני לא מאמין. אין לי סכום גם. איזה פיקניק זה? רשום, ערכת פיקניק. אין לי סכום, איך אני אוכל את זה עכשיו? מה, אני כמו חורה, אני עכשיו אפתח את הסלט הזה, ואוכל אותו עם הידיים? האמת שכן. סליחה, מאיפה הבאתם את הסלסלה? מלשוק. לא לקחנו, מלשוק. טוב, תראו, מנה טעימה, אבל כשאוכלים כמו חורנים, נותנים גם ציון של חורנים, מה לעשות? לפחות הגבינות אפשר לאכול, הם השקיעו פה במטבלים. סגור הרמטית, כאילו כספת, כאילו מישהו יגנוב את הגבינות האלה. עכשיו אני צריך גם לפרק פה, טוב שאין קוד. תראו, זה נחמד, אבל גבינות גבינות טובות לא צריכות את הדברים האלה, זה ברור לכם, נכון? גבינה יש לה טעם משלה, לא צריך שום דבר, לא צריך להוסיף כל מיני מטבלים, אלא אם כן זה תירוץ כאילו אתה שם על הפוקאצ'ה. בואו נבדוק את הפוקאצ'ה על הדרך. טוב, זה אנחנו יכולים לבדוק. אני אקח את הסנט מור, הגבינה האהובה עליי. גבינת עיזים כמובן. טובה. נראית לי מקורית, אבל אני לא יודע. ביס. אני לא מאמין שאני אקח, אפילו מפיות אין לי. אין לי סכום, אין לי מפיות, אין לי שתייה. ויש לי קרטון. Yeah.
ואל תטעו, זה שאנחנו יושבים פה ונהנים זה לא אומר שאי אפשר לקבל כאן דוחות. מי שאוכל ושוטה לא יקבל כמובן, אבל כל השאר בלי מסכה, תאמינו לי, ראיתי כבר חמישה פה מקבלים דוחות וזה לא נעים. טוב, מאחר אנחנו בתל אביב, במרכז ההיפסטרים העולמי, אי אפשר בלי פיקניק טבעוני. אנסטסיה, זה הדבר הזה. למה זה מחוץ לקופסה? זה מדאיג אותי. למה זה לא בתוך הקופסה עם כולם? זה חביתה מקושקשת. חביתה זה לא כמובן, כי אסור ביצים. ומה הם עושים את זה? מחומוס? וואלה, לא יודע ממה, אבל זה באמת מזכיר ביצים. ביצה מקושקשת. טוב, יאללה. טוב, גם פה לא קיבלתי סלסלה. זה המזל שלי להיום, רק קרטונים. אני רק מקווה שהפעם אני אקבל סכום, כי אמנם כדור הארץ בסכנה והטבעונים נורא דואגים, אבל לאכול עדיף שלא נאכל בידיים. זה לחם. מהסוג שאני אוהב. אתם יודעים, לפחות בטבעוניות מותר לאכול לחם. הזמנתי, יכולתי להזמין כחלק מחבילת הפיקניק משקה מפנק. אז שיבולת שועל מפנק אתכם? בחיים לא שתיתי שיבולת שועל, והיום אנחנו הולכים לבדוק את זה פעם ראשונה בהיסטוריה. טוב, בוא נראה מה זה שיבולת שועל במצב נוזל. טוב, תיתן לנו ציון לפחות. כל הדברים שלקחתי אל תיקחו, אלוהים ישמור. תראו, הם לפחות לא עפים על עצמם במחיר, זה הכי זול שהיה לי. כולל הכל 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 80 שקלים, שזה פחות מחצי מחיר מכל האחרים. אז נכון, לא קיבלתי ביצה אמיתית ולא גבינה אמיתית, קיבלתי סלט עם רטבים, 4 פרוסות לחם, אבל לפחות זכיתי בשיבולת שועל. פאפי, פאפי, בוא קח. סליחה שאני מפריע. באת לאכול פה גם בפיקניקים? כן. כמו כולם, מה אכל? לא בפיקניקים, אלא אכלנו פה בבייקרי. אבל מוציאים את זה לכאן, כאילו. נכון. מה אכל? מוציאים פה. אכלנו דניש קינמון. את לא נראית לי אחת שאוכלת דניש קינמון. אוכלת. אוכלת, הכל, אכלתי שלם. מה הוא אכל? פאפל אוכל יחד איתנו. הוא גם חלק מתרבות הפיקניקים. תגידי, עכשיו, אני נכנסתי לפה, הייתי בהלם. הייתה שעת צהריים, אנשים אמורים להיות בעבודה, כולם פה חוגגים ואוכלים. מה, לא עובדים יותר? אני גם בהתחלה הופתעתי מזה מאוד כשהגעתי לגור כאן. אתה תוהה, מי עובד? אז מי במשרדים בעצם? נכון. אז מסתבר שכולם פה. אז רגע, למה את בעצם? אני גם בהבטלה. את בחל"ת? כן, עוד לא החזרנו. אני כבר מיום כיפור בעצם לא עובדת. אפשר לשאול איפה עבדת, באיזה תחום? באדריכלות. וואו. כן, טרם החזירו אותי. אתה יודע, בהתחלה זה נחמד, אבל עכשיו זה כבר נהיה מאתגר. כן, נהיה מאתגר. אז ספרי לי ככה, מה זיהית כאן? איזה תופעות? מי האנשים פה? מה אוהבים לאכול? כאילו, מה קורה פה? נהיה תרבות מאוד של פשטות. אתה רואה פה המון דייטים נגיד, וואלה. המון, כן. דייט ראשון כזה? כן, מביכים כאלו, כן. כן, הרבה דייטים, אנשים בקבוקי יין באים לפה. אתה גם יכול לראות אנשים שהם לא בהכרח מהעיר באים לפה, למרות הסגר. קיבלת קנס כבר על משהו? על מסכה? על מסכה. כן, קיבל? כן. 500 שקל? 500 שקל, כואב. כן. טוב, הגיע זמן הסיכומים. מה אני אגיד לכם? לא נפל לי הכובע ולא עפה לי המפה או הסלסלה מרוב עושר משום דבר פה. ג'ונה אולי היו יותר סבירים, לפחות נראו ככה, אם הייתי מקבל את הכלים והאפשרויות לטעום את האוכל שלהם. כולם אצלי מקבלים 6.5 במדד, אבל יש אחד שמקבל 9. וזה ראש עיריית תל אביב יפו רון חולדאי, שבזכותו, תראו את המקום המדהים הזה.